עניינים? זה המפגש הראשון שלנו ל-2015. וואו, יאה! יש פה הרבה חבר'ה חדשים, אני רואה, אבל יש פה חבר'ה שגם השתתפו בהאקתונים שעשינו שנה שעברה, זה מגניב. קבלו את מיכאל סברדלין, also known as Sweater. באמת הוא מוזר לי לקרוא לך מיכאל, כן. כן, טוב, אז... תודה רבה. תודה רבה שאתם מרחים אותי. תודה רבה שאתם מתנים לי לעשות מה שאני נורא אוהב, שזה גם לדבר, וגם לדבר על משחקי מחשב. מי אני, באמת, למה קוראים לי סוודר? באמת, תרגיש חופשי כל לי סוודר. אז אני נורא אוהב משחקי מחשב, לשחק אותם, וגם בעיקר לחשוב עליהם, וגם קצת לבנות אותם. אני מתכנת כבר 10 שנים, עכשיו אני עובד בסטארט-אפ מגניב בשם פיירפליי, עם מישהו... לא יודע, מישהו חפש עבודה, אבל זה כולכם סטודנטים. כתבתי ככה בהיסטוריה שלי משהו כמו 10 משחקים, 6 מהם במשהו שנקרא פייביק, שזה שבוע שבו אתה כותב משחק בפייתון. סיימתי ככה 3 בערך, ועוד 3 שבועות שבהם לא היה לי משהו. גלובל גיים ג'ם, הראשון, אחד מהראשונים שהיה בארץ, שזה משהו שהולך לקרות עוד 10 ימים, וזה חלק מלמה... אני מדבר על משחקי מחשב ולא על, לא יודע, פייתון או משהו. וסתם כאילו כל מיני גיק רד, זה העובדה שכשדיאבלו 2 יצא, שיחקתי בזה הרבה יותר מדי, והייתי אחד מהנקרומנסרים, לבל 99 הראשון, למי שזה אומר משהו, זה אומר משהו. וגם כשסטארקרפט 2 יצא, הייתי בדיימונד בזה, כאילו, אני בטוח שיש מישהו שיעריך את זה. מישהו, נו. זה כל מיני משחקים שעשיתי, זה נע בין המביך והלא גמור למשחק שדווקא יצא לאייפון והרוויח כמה מאות דולרים, שזה נחמד, לא עושים מזה משכורת, אבל מה ההרצאה הזאת היא לא? משחקים עכשיו זה תחום נורא רחב, ואפילו מה שאני עושה עכשיו, שזה הבייסיקס, ייקח הרבה יותר מ-40 דקות שיש לי. אז אני לא הולך לדבר על שום מנוע משחק ספציפי, למשל יוניטי או Unreal Engine, זה לא יקרה, כי זה פשוט המון מידע, אפשר לעשות קורסים שלמים באוניברסיטה, אבל יש כאלה על כל אחד מהם, לא טכנולוגיה ספציפית, למרות שאני הולך באמת להזכיר דברים טכנולוגיה. לא יהיו פה נושאים מתקדמים בכלל מימד, כי א' אתם תרדמו, וב' זה נורא קשה, כאילו זה... אי אפשר לעשות לזה אינטרו, אפשר כאילו קצת להסביר, אבל להתחיל לדבר על OpenGL זה שעה הרצאה מפני עצמם. לא יהיה שום דבר גרפיקה, אומנות, סאונד, זה כי אני ממש לא מוכשר. ולא יהיה המון קוד, יהיה בחלק השני קצת קוד, תלוי איזה כיוון נבחר ומה נבחר לעשות. גם לא יהיה כיבוד, אני מבין. כיבוד? לא, יהיה כיבוד. פיצות בדרך. כן, זהו, אם היינו מביאים עכשיו את הפיצה, לא היית נשאר להקשיב לי. אז ככה, מה כן נדבר עליו? אנחנו נדבר על ממה משחקים בנויים, איך לעצב משחק, וזה נושא שגם הוא כאילו ענקי, אבל אנחנו ניגע בהרבה דברים בסיסיים. ניגע על הבסיס של כאילו קונספטים בדו מימד ובתלת מימד, לפחות כדי שתדעו נגיד מה לגגל. או כשאתם מתחילים לכתוב את המשחק שלכם, אתם לא תבהו במסך, אלא אתם תדעו כאילו, הנה, אני צריך מש או משהו. וקצת איך בודקים משחקי מחשב, שזה לא בדיקות קוד, זה לא יוניט טסטים. וחשבתי לעשות משהו, שתבחרו משחק מחשב ואני אשתמש בו כדוגמה. אז אם מישהו רוצה לצעוק משחק מחשב שהוא ממש אוהב... כמו אתה רוצה בת. טוב, נו, מוטו קומבט. זה כאילו ששתלתי אותה, כן, כי... אז למה מוטו קומבט זה משחק די מוכר, נכון? יש סרטים וזה, אפשר כאילו אני אנסה לזכור שאני מדבר עליו. אני לא בטוח שאני... לא בטוח שזה באמת יקרה. אז אם אני שוכח לדבר על מוטו קומבט... ככה. טוב, משחק מחשב זה סוג שלם לחלוטין של תכנות. כאילו מישהו שמתכנת back-end טוב, מישהו שמתכנת web טוב, אולי דווקא יהיה מתכנת משחקי מחשב טוב. ואפילו במשחקי מחשב יש כל כך הרבה דברים שמישהו יכול ממש להתמקצע בהם,
וכאילו מישהו שיודע לעשות מנוע פיזיקה, אין לו שום מושג איך לעשות מנוע גרפי, אוקיי? ופה יש באמת די רוב המנועים או הבלוקים הכי חשובים של משחק מחשב. אז כמובן יש את הלוגיקה של המשחק עצמו, שזה גם, שוב, כאילו, זה אומנם שונה לכל משחק, אבל יש דברים שמאוד משותפים. יש את המנוע גרפי, מנוע פיזיקה, באמת שרק להרחיב עליהם כך שנים. אבל כל אחד מהם הוא מאוד ממוקצע, וכאילו ברמה של graphical engine נגיד, הוא, יש ממש רכיב שנקרא כרטיס מסך שהוא אחראי עליו. זה כאילו דברים שהם נורא בסיסיים לכל משחק. AI, asset management, שזה הדרך שבה אתה טוען קבצים, שזה משהו שנשמע מצחיק, אבל משחקי מחשב שבאים עם ג'יגות של טקסטורות וקבצים, נורא קשה לדעת בכל רגע נתון על מה השחקן מסתכל ומה צריך מהדרייב בזיכרון ומה צריך בזיכרון של הכרטיס מסך. אז זה מערכות שלמות ויש שוק ענקי למערכות שיודעות לעשות את זה נכון. UI ואופציות של המשחק, למשל מה הרזולוציה של המשחק, מה דברים ששחקן יכול לבחור כמו כמה דם, האם הוא רוצה טקסט בשפה אחת, בשפה אחרת, זה מערכות שלמות. אינפוט, אם הוא משחק עם עכבר, עם ג'ויסטיקים, יש תמיכה בשטיח DDR, ומערכות סאונד. מידלוור, זה תחום, כאילו, כשאתה לוקח משחק תלת מימד מודרני, למשל, דוגמה טובה זה טום ריידר, יצא לא מזמן ריבוט של המשחק טום ריידר, ויש לו מנוע שלם, אוקיי, שאחראי על השיער של הגיבורה. ברמה שכאילו אתה, מכל כיוון שאתה תסתכל על השיער, ב-high graphics הוא אמור להיות מושלם, יש מחקרים. מחקרים שעשו כאילו PhD'ים באיך שיער אמור להיראות, איך הוא מחזיר אור, איך כאילו הוא קופץ למי שיש שיער ארוך. וזה ממש מחקרים שאנשים עשו. ואז אנשים אחרים כתבו מנועים שלמים, והמנועים האלה לוקחים מהמשחק שלך זמן. כאילו, אתה נותן למנוע הזה לחשב לך מה השיער כאילו עושה. ושמו על זה, כאילו זה היה בערך פיצ'ר של המשחק, ללארה קרופט יש שיער ארוך מגניב. ולא יודע, כאילו... אבל כן היה מגניב. כן. לא על המחשב שלי, אבל על מחשבים טובים. שאלה קטנה. בטח. תהיה לנו גישה למצגת הזאת? כן, כן. אני אשים אותה גם במיטאפ. אתה רושם את זה, נכון? כן. ואני באמת קצת מדבר מהר וקצת עובר על דברים מהר, כי יש לנו הרבה מה להספיק. אני מבין שאתם נורא אוהבים להיות בזמנים, אז אני כבר מרגיש שאני מחויב, כאילו יש שם שעון, זה מפחיד. אוקיי. אוי, חזרתי אחורה. אני... מההתחלה. טוב, והמטה גיים, שזה תחום מגניב בשני עצמו, והוא בעצם מכיל את כל הדברים שכוללים למכור אותו, דברים שכאילו התממשקויות לשירותים אחרים, נגיד לסטים, אם אתם מכירים, achievementים, דברים שהם קצת מחוץ למשחק, אבל אנשים עדיין נורא אוהבים לדבר עליהם. וזה עוד מעט התקשר לנו לסוגים של שחקנים ודברים. אז באמת, יש לנו רעיון מגניב למשחק, נגיד מורטל קומבט. מה אנחנו צריכים כאילו להחליט על המשחק הזה? החלטנו שיש לנו שני שחקנים, הם הולכים הכל אחד עם השני. נגיד שזה שנת 1970, וזה המשחק מכות הראשון. יש לנו הרבה החלטות לעשות. איזה ג'אנר זה? אפילו ב-1970, אולי קצת יותר 1980, היו הרבה ג'אנרים. וזה מראה מה היה פופולרי, אבל אתם לא צריכים לראות מה כתוב, אבל יש הרבה ז'אנרים. אז האם המשחק מכות הזה הוא אסטרטגיה? היו בזמן אמת? זה נשמע מצחיק, אבל יש משחקי מכות שהם אסטרטגיה. יש משחקי מכות שהם לא בזמן אמת. זה דברים שקיימים, ואנחנו הולכים על מורטל קומבט שהוא בזמן אמת, והוא נראה טוויצ'י, אתה צריך... מדברים על מכניקות. אתה צריך ללחוץ על כפתורים מהר. זה מורטל קומבט. מה? כפתור עולה לא נכון. לא, לא. כל בסדר. חוץ מהמקרן. לא. פטליטי. אוקיי, לא, אתה עכשיו מנסה לך לישון. אוקיי.
אז אחרי שהחלטנו שהמשחק הזה הולך להיות בז'אנר מסוים, או בכמה ז'אנרים, כי כמובן שלכל ז'אנר יש תתי ז'אנרים. זהו, עכשיו עסיק לעבור. בסדר, ראיתם בזה הקודם. לכל ז'אנר כזה, אם אתה משלב אותו עם כל ז'אנר אחר, יש לך אינסוף אופציות. יש משחקים מוזרים שמשלבים טאוור דיפנס עם פירסט פרסן שוטר, זה כאילו דברים שהם... לא, אני פה לא משנה. אוקיי. אחרי שאתה כבר יודע בערך לאן אתה הולך, מה הכיוון שלך, משחק שהוא בעצם שני אנשים שצריכים לחוץ על כפתורים נורא מהר, וזה משפיע על מורטל קומבט. כולם יודעים בערך מה זה מורטל קומבט, נכון? נראה לי שזה בחירה טובה. אז אתם צריכים לבחור מכניקה. ומכניקה זה שם כולל לכל דבר שהשחקן עושה עם המשחק שלכם, שגורם לו להנות. בין אם זה לוחץ על כפתורים, מה האינפוט, האם הוא עם העכבר, מה כל כפתור עושה, בין אם זה דברים קצת יותר היי-לבלים, כמו למשל, מה האסטרטגיה שהוא יכול לבחור. ספציפית במורטל קומבט, יש הרבה אסטרטגיות, כמו למשל להיות זה שכל הזמן עושה רק את זה, שזה מה שאני הייתי עושה, וזה עובד. זה כאילו לא מוביל אותך להיי-לבל מורטל קומבט, ויש כזה דרך אגב. יש משחקים שהם לגמרי כאילו קומפטיטיב. לעומת טקטיקות, שזה באמת כאילו ברגע שבו אתה משחק, ההחלטות הקטנות שעושות את זה, שזה הרבה יותר יש במורטל קומבט. נגיד אני רואה מישהו מנסה לתת לי מכה, איך אני לוחץ על הכפתור בלוק, ואז איזה קומבו אני עושה כדי ש... לא יודע, לנצח כמובן. ויש משחקים שהם לגמרי מבוססים על סטרטג'י, יש משחקים שהם שילוב של טקטיק, סטרטג'י, ויש משחקים שהם רק כאילו אחד מהם, זה החלטות שנורא משפיעות על ההמשך. ועוד דרך לחשוב על זה, זה איך אתה נהיה יותר טוב במשחק. האם אתה נהיה יותר טוב על זה שאתה מבין את האסטרטגיה? כאילו אתה מבין איך המשחק עובד, אתה יודע כמה מהר אתה צריך ללחוץ כדי שמורטל קומבט אשכרה ימין שלחצת? כי הוא הרי לא בודק את המקלדת שלך כל הזמן, הוא בודק אותה רק כל 15 מילי שניות, שזה מספר שאני יודע לצערי. כן. או שאתה מתקדם דרך memorization של level, נגיד אתה לומד איך לעשות fatalities במורטל קומבט, או את הדוקנים המגניבים שמאות מסוימות יודעות לעשות. במורטל קומבט באמת יש לו יותר memorization, אבל... עכשיו זה כאילו... אנחנו נדבר פשוט על מכניקות. אתה רוצה? זה אחת. לא, יש לי, זה לא... אולי זה חזר? כן. עכשיו, פלייר טייפס, זה עוד משהו, כי למרות שאתם בונים פה משחק ממש מגניב, אתם עדיין צריכים לחשוב מי ישחק בו. וזה בחור בשם ברלט או ברט, פעם ישב, חשב והגיע למסקנה שיש ארבעה סוגים. כמובן שזה כאילו, כולם מתווכחים על הדבר הזה מאז, אבל זה דרך טובה מאוד להסתכל על איזה סוגי שחקנים משחקים, משחקים במשחק שלך. וזה מחולק על שני צירים, אבל קילרס, אני מניח שמבינים, זה האנשים שכל הזמן הולכים ל-PVP ומנסים להרוג אתכם, והם לאו דווקא עושים את זה מרוע, הם עושים את זה כי הם רוצים, זה הכיף שלהם, הם רוצים לשחרר לחץ עם המשחק. והם סוג של שחקנים כאילו, זה לא... אין בזה משהו רע, זה כמו שיש את ה... זה, Achievers, Achievers זה השחקנים שכל הזמן יעשו אצלכם היי סקורים, והם לגמרי רוצים לשבור את המשחק, לקבל את התוצאה הכי גבוהה, להיות הראשונים, זה התחרויות ש... התחרותיות שכאילו מניעה אותם. יש את ה-Explorers, שאני דרך אגב יותר Explorer, זה למה, כמו שאמרתי, אני אוהב להבין איך משחקי המחשב עובדים, הם באמת אלה שיכתבו את כל הוויקי על המשחק מחשב, ידעו את הצ'יטים הראשונים, ינסו לעשות לריברס אנג'ינירים וכל הדברים האלה שאחרי זה אנשים אחרים קוראים כדי להבין איך משחקים וכל הדברים האלה. יש את הסושיאלייזרס והם קבוצה שאני ממש אוהב דרך אגב, זה כאילו אנשים שמשחקים משחק בעיקר כדי, זה סוג של כאילו דרך שלהם לתקשר עם אנשים אחרים. באמת יש לי כאילו חברה שמצאה, זה סיפור אמיתי, מצאה לעצמה אהבה דרך World of Warcraft, זה קורה, כאילו אני לגמרי מכיר מישהי כזאת, וזה באמת אנשים שבונים את כל הגילדס, הם אלה שמדברים על המשחק,
הם אלה שמפרסמים אותו לאנשים אחרים, הם אלה שיגידו לכם, וואי, בוא, צחק איתי. עכשיו, אין אף אחד שהוא 100% אחד מהם. הקמפרים הם קילרס. הם יעשו הכל רק כדי להיות הראשונים שיעזבו אותך, יזמינו אותך על זה. אז כאילו זה ממש... כל אחד הוא כאילו נמצא איפשהו באמצע של משהו, כנראה שהוא נוטה לכל דבר אחר, אני בטוח שאתם מצאתם את עצמכם איפשהו, וזה הכי לא מדויק, אבל כשאתם כותבים משחק, או כשאתם עושים דיזיין למשחק, אתם צריכים לחשוב על מה כל אחד מהם יקבל מזה. אז נגיד במורטל קומבט, הקילרס הם יהיו באמת אלה שכל הזמן ינסו להילחם מול האנשים אחרים במולטיפלייר, אני זוכר את זה. הצ'יברים יהיו אלה ש... ינסו לעשות את הפטליטי הכי מגניב, וזה מה שיעשה להם כיף, הם ידעו בראש את כל הפטליטי. האקספלורר זה מלא שיגלו את בון סובייאט, שזה ההידן קרקטר של מורטל קומבט הראשון, שהיית צריך ללחוץ איזה צ'יטים קצת. בסוף של איזה, לא בטוח מה הם יעשו עם מורטל קומבט. בסדר, יש איזה משהו שם. גם הוא מפגש מורטל קומבט. כן. הם הלכו לגיקון ויבנו לא חשוב. פרידם ופלואו. זה משהו שהוא מאוד דיזיינר. כאילו כשאתה יושב וחושב על המשחק מחשב שלך, אתה צריך לחשוב מה השחקן הזה יעשה. אוקיי, הוא יושב. הוא עכשיו מסתכל על משהו. נגיד מורטל קומבט, אוקיי, אתה לחצת על ניו גיים, קורה משהו. פתאום יש שתי דמויות על המסך. כאילו אם אתה חושב על בגינר מיינד, כאילו כולנו מכירים את מורטל קומבט, ואם זה היה הפעם הראשונה שאנחנו חושבים על מורטל קומבט, אז מה עושים? כאילו, יש שתי דמויות, אני לוחץ על כפתורים, חלק מהכפתורים עושים משהו, חלק לא. כאילו, צריך פה איזה... כאילו, משהו שמסביר איך אתה משחק, לא בתור טוטוריאל, אלא שהשחקן יגלה משהו, או יבין מה הוא עושה. הוא יכול להמשיך ללחוץ על כפתורים, זה יביא אותו אולי לאנשהו, אבל משחקים שהם לא מורטל קומבט, פחות. נגיד בסקיירים זה יותר קשה. משחקים כמו Half-Life, שהוא דוגמה מעולה לאיך דיזיינרים באו וכאילו שמו לכם במוח דברים, זה כמו Inception. כאילו, אחד מהדברים שבאמת אומרים על העולם של Half-Life זה שאתה תמיד יודע לאן ללכת. למרות שזה עולם ענקי, אתה כאילו... אלא אם כן אתה ממש מחפש איזה סמיטה אפלה ללכת, אתה יודע לאן אתה הולך. למה? כי באחד מהקטעים הראשונים, אתה פשוט יוצא כאילו, עושה מין סיבוב כזה, ואז יש מולך את הדבר הבא. יש לך פה בניין, פה בניין, ובאמצע יש לך את המטרה הסופית של המשחק, הטאוור הענקי שאתה צריך להגיע. אין לך שום דרך לפספס אותו. כאילו הדיזיינר פשוט אמר, אין סיכוי שאתה לפספס את זה. או שאתה הולך ככה ומסתכל על קיר, זה הדרך היחידה, אוקיי? ואף אחד לא עושה. וזה באמת מה שאתם צריכים לחשוב. אתם צריכים להבין לאן השחקן הולך מפה, מתי הוא נתקע. וזה במשחקים של כביכול מנסים להיות לא לינאריים, אלא לא להיראות לינאריים, כמו Half-Life, זה נורא חשוב. משחקים כמו Candy Crush, גם שם יש דברים שאתה צריך לגלות, בעיקר איך לתת להם כסף. כאילו, יש פה פחות פרידם, אבל הפלואו שם הוא מאוד חשוב, הם לא רוצים שאתה תצא מהמשחק, או יותר נכון, הם רוצים שאתה תצא ממנו מדי פעם, אבל תיכנס מספיק מהר, כדי שאתה תצטרך לשלם להם שהם ימשיכו לתת לך לבלים. וזה גם כאילו סוג של הגבלה. ויש סטטיסטיקה כזאת היא מאוד מוזרה, שיש משחקים ש-90% מהאנשים לא מסיימים אותם. וכאילו, אפילו את המשחק הכי זה, 30% מהאנשים שהתחילו לא יסיימו אותו. ועכשיו פה באה השאלה, כאילו, מה אתה צריך לעשות עם זה בתור דיזיינר? מישהו מתחיל את המשחק שלך, אתה שמת הרבה דברים מגניבים בסוף. למה אתה שם אותם בסוף? אתה יכול לשים הכל בהתחלה, ואז סבב, אז 30% מהאנשים יענו מזה, כאילו, 70% שזה. ולמה הסוף כזה חשוב? למה כאילו, כל משחק הרי הסוף זה הביג בוס פייט וכל זה? שחקנים הם אנשים מוזרים. זה דיאגרמה מגניבה, זה בדיוק מראה את ה... flows, וזה ספציפית דיאגרמה של שלושה משחקים, אתם רואים צהוב, אדום וכחול, אצלי פה זה ירוק, אוקיי. שלושה משחקים ברמת דיפיקולטי שלהם, שלושתם הם side-scrolling shooters, כלומר אתה הולך ויורה בכל מיני שחקני AI, וזה כמה פעמים אתה צריך לראות בכל שחקן בכל רגע נתון. כאילו הציר הזה הוא זמן,
והציר למעלה זה כמה יריות אתה צריך כדי להתקדם. וכפי שאתם רואים, השלושה משחקים האלה שונים לחלוטין. באחד מהם יש לך פתאום כאילו עלייה מטורפת שיוצאת אפילו מהסקייל של זה. אחד מהם יש לו מין שני בוס פייטס כאלה, ואחד מהם הוא רואים שהוא קצת עולה מדי פעם. וזה כאילו מחקרים שאנשים עושים. יש מחקרים שאנשים עושים על משחקים שאומרים מה בכל זמן נתון מישהו עושה. כי נגיד איפשהו פה למעלה, כל הפלטו הזה אלה, זה מתישהו בבוס פייט. אבל אתה לא יכול לשים בוס פייט אחרי בוס פייט אחרי בוס פייט. פשוט משעמם. אתה רוצה לשים גם קטעים שבהם הוא סתם הולך. או מקשיב לסיפור שעבדת כל כך קשה לעשות לו אנימציה. וזה באמת כאילו כל השינויים האלה. וזה דברים שיכולים לשנות את רמת כמה שאנשים, האטנשן שנותנים במשחק שלך, והרבה. וכאילו יכולים להיות מה שמפריד בין מישהו שעוזב את המשחק שלך לבין מישהו ש... מה שכן ממשיך לשחק איתו ונהנה. אוקיי, יש שאלות בינתיים? משהו ש... מה המסקנות? ממה? מאיפה יש אחוז פרישה גבוה? אז זהו, זה מאוד מעניין. פה בפלטון, מה שקורה זה שזה בוס מטורף נגיד, אבל אם כן נותנים לך איזה דרך להילחם איתו שאתה יכול להתחבא איפשהו נגיד. ואז זה לא באמת כזה קשה. בחולים אתה פשוט המתמת? כן. אלא אם כן אתה מתחבא. אבל זה בדיוק מה שיפה. במשחק הזה אתה פעם ראשונה תמיד תמות לבוס הזה. תמיד. עד שאתה תלמד את האסטרטגיה. זה בדיוק מה שדיברתי קודם. האם אתה improvement by memorization or... וכאילו פה אתה צריך ללמוד את האסטרטגיה של להתחבא מאחורי הדבר הספציפי הזה. אני לא מזוכר איזה משחק זה או... אני רק זוכר שאתה צריך להתחבא שם איפשהו ואז כאילו אתה סתם יורה בבוס. זה מין כזה אסטרטגיה של... עוד מישהו? תרגישו חופשי, כן. כמה יש שילוב של למידה של השחקן במשחקים? לא כמה שלבים וכל מיני סיטואציות שונות, אלא ממש המשחק לומד את ה... זה שאלה טובה. זה משהו שהוא עכשיו נורא פופולרי. יש משחקים שלמים שיש להם איזה ז'אנר שנקרא Adventure Games, שפעם היה הדבר הכי מעצבן ביקום. כי היית צריך לחבר שפם של חתול לסלוטייפ כדי לעשות לעצמך שפם כדי לעבור איפשהו כי יש לך ID של מישהו עם שפם. זה כאילו סיפור אמיתי של מישהי שחשבה שזה יהיה מגניב לשים את המשחק מחשב. עכשיו המשחקים האלה הם לאט לאט מבינים שאתה נתקע, לאט לאט מבינים שאתה צריך הינט, ולאט לאט משנים את עצמם. נגיד, מבינים שאתה לא כזה טוב בחידות, ואז נהפכים לפחות חידות, כאילו חלקים נעלמים. זה משהו שהוא ממש בחיתולים שלו, אין הרבה הדגמות, כאילו, אין הרבה מחקרים על זה או דברים שאני יכול להגיד לך ככה off the top of my head, אבל זה תחום ממש מגניב לדעתי, כי לא, כאילו זה ממש טרנד שלא מזמן לי, אבל עכשיו כל משחק שאתה משחק, שולח טונה של מידע, של סטטיסטיקה, חזרה על ה-home base שלו, ואני בטוח שבשנים הקרובות זה יהיה כאילו לגמרי... יותר כאילו... שילוב כאילו של מערכות. כן, של מערכות שלומדות ומבינות כאילו, נגיד משחקים שמראים לך טוב בבחירה הזאת, כאלה כבר יש. בבחירה הזאת אתה עשית את הבחירה להרוג מישהו, 50% מהשחקנים עשו את זה, או 70% או 2%, ואז אולי כדאי שתלך פסיכולוג או משהו, לא יודע. אז כאלה כבר יש, וזה מגניב. כי אתה בתור שחקן, אתה רוצה לדעת כאילו, יש לך 6 החלטות במשחק הזה, ואתה רוצה לדעת איך עשית נגד אחרים, איזה סופים אחרים חברים שלך ראו שאתה לא ראית. זה תחום נורא מעניין. אתה מדבר פה על פיצ'ר גם שהמשחק ישנה את עצמו בהתאם לשחקן? כן, כן. זו הייתה השאלה נראה לי, נכון? כן. זה תחום שנורא מגניב. כאילו... אוקיי, סורי. אז קוד! בואו נדבר על קוד. אנחנו נדבר עליו רק, לא נראה אותו. או תהיו עצובים. סתם לא, נראה גם קצת קוד. אז מבחינת הרמות השונות שבהן אתה צריך לעבוד בתור מפתח משחק עכשיו, יש לך Game Engines, שזה ממש חממה קטנה שעוטפת אותך, כמו נגיד Unity או Unreal Engine, כשאתה לומד את זה, אתה מתמחה בזה, זה עוטף אותך, עושה לך חם, נותן לך את כל האופציות, אבל אתה כאילו, אתה חייב מאוד לעבוד בדיוק בדרך שבה זה רוצה. כאילו, ה-Game Engine. ויש, לפחות ה-Unreal Engine הוא מטורף. הוא
רוב המשחקים, טוב, לא רוב, קשה להגיד את זה, אבל הרבה משחקי טריפל איי בנויים פשוט שזה Unreal Engine, והוא עולה די הרבה, המון, עשרות אלפי דולרים נראה לי. 80 דולר, נכון. לא, זה, כן, זה הגרסת, אני מדבר על הגרסה הפרופשיונל. לא, הגרסות הן אותו גרסות. תלוי כאילו אתה מוציא, כמה אתה מרוויח, ואם אתה מרוויח, מה זה? כן. 80 דולר זה אם אתה רוצה להשתמש בו, אם אתה רוצה לעשות פאבלישינג למשחק, זה מתי שמגיעים הסכומים הגדולים. כן, סורי, תודה, אבל לא תיבור. יפה, מקשיב, סתם. אז כן, אז זה ממש, אתה לומד את המנוע, אתה לומד להשתמש בכלים שלו, אתה לומד להשתמש בו. בדרך כלל צריך משחק מחשב, כי זה מה שהמנוע הזה עושה. בדרגה אחת פחות של hand-holding, יש לך כל מיני framework-ים שהם מנהלים לך דברים שבדרך כלל אתה לא רוצה לנהל בעצמך. דברים כמו לדבר עם הכרטיס מסך, לדבר עם נגיד הסאונד דרייבר או סאונד קארד, תלוי מה יש לך. פה יש ספריות כמו למשל PyGame נכנס לזה, שאנחנו עוד נדבר על זה, זה הספרייה של פייתון, דברים כמו SDL, שזה ספרייה אחת מפורסמות נראה לי למשחקי מחשב, וזה דברים ש... פריימוורקים שאתה כותב את המשחק שלך, הוא פשוט מבקש כאילו ממנו לטפל בדברים המשעממים ושהם לא באמת חלק מהמשחק שלך. אין הרבה מה ללמוד בהם, כמובן שכל אחד מהם הוא גם מסובך בשני עצמו. ויש libraries ו-middleware, שזה מה שדיברתי, כל מיני ספריות שעושות לך פיזיקה, עושות לך דברים ספציפיים כמו למשל שיער. וזה כאילו דברים שמגיעים גם בגרסאות open source-יות, גם בגרסאות כאילו שאפשר לקנות בזה, זה באמת עולה הרבה. OpenGL ו-DirectX, איפה זה נכנס? OpenGL הוא נכנס בפריימוורקס. OpenGL זה אחד מה-API'ים הכי חזקים, אחד הכי מסובכים, והוא באמת נותן לך אבסטרקציה לכרטיס מסך, נותן לך לכתוב קוד ממש עליו, עם שיידרים. נראה לי שאני מדבר על זה איפשהו. אולי פה? לא יודע. ניתן לקנות טמפלטים מוכנים, לא להתחיל את הפיתוח מהם? למשחקים? שאלה טובה. יש דוגמאות קוד למנועים הגדולים שמהם אתה יכול להתחיל, ויש הרבה קוד אופן סורס שאתה יכול להתחיל ממנו. אני לא יודע אם טמפליטים יש. יש דרך אגב כל מיני כלים שנותנים לך לעשות משחקים ספציפיים נורא בצורה יותר קלה, אבל זה בדרך כלל דברים ששוב, הם נורא סוגרים את החופש היצירתי שלך. אתה יכול לעשות רק adventure game למשל. אוי, לא. זה, אני רוצה את זה. אפשר לשאלה שלו, זה שאסט סטור ויוניטי, נכון. גם דמויות, גם קוד, גם סאונד. כן, משהו לא נכון. היה לא מזמן מבצע מאוד גדול באסט סטור של יוניטי, הרבה אנשים קנו ועכשיו עושים משחקים אחרי שהם קנו את זה. טוב, בואו נדבר קצת על מושגים שאנחנו צריכים להכיר בהתקדמות שלנו. בדו-מימד, היחידה הבסיסית שלך זה פיקסל, שזה נקודה אחת על המסך. נגיד אני מפה יכול לספור פיקסלים של המחשב הזה הספציפית שמתקנים. וזה נקודה אחת שיכול להיות לצבע אחד בערך, שוב, זה מאוד... פיקסלים הם יצורים מגניבים כאלה, שלפעמים משנים את הצבע שלהם על הכרטיס מסך. ואז יש לכם סרפסים, שזה הבסיס לדברים שבאמת אקטורים. אוקיי, על הסרפס אתם שמים תמונה, טקסטורה למשל, וככה אתם יוצרים, נגיד, לא יודע, במורטל קומבט, במורטל קומבט אתם יוצרים את הדמות שחקן, אוקיי, שזה בעצם סרפס כלשהו עם ספרייט. ספרייט זה הגרפיקה שמורכבת, נגיד, במורטל קומבט, יש לו ככה, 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 מישהו מצייר ידנית את כל הפריימים האלה, ואז שם אותם ביחד. וככה נראית תנועה בדו-מימד, כי כאילו, יש לכם מספר פריימים, פריימים מוגבל. אז כל פריים זה פשוט משנה קצת את התנועה, כמו בסרטים מצוירים ישנים.
אחרי זה, כשיש לכם את הסרפסים האלה, אתם עושים פעולה שנקראת בליט, שזה פיזית, העתקה של פיקסל פיקסל מהסרפס שלכם למסך. דו-מימד הוא עולם יחסית פשוט, מלא באפשרויות כמובן, יש הרבה דברים מתקדמים כמו 2.5, די פארלקס סקרולין, שזה מה שאתם רואים שיש כאילו רקע אחד שזז ככה ורקע אחד שזז יותר, שזה כאילו עושה לכם אפקט של תלת מימד, אבל לא באמת. פרספקטיב. כן, קוראים לזה פארלקס סקרולין. זה כאילו... נכון, נכון. יש לי פתאום, אני חושב שלא עובד, מישהו אחר. תלת מימד לעומת זאת, זה עולם אחר. כי ב-2D, כמו שאמרתי, אתם אומרים למסך, הנה, שים את זה פה. תלת מימד לא נותנים לכם את הכוח הזה. נותנים לכם, אבל רוב הספריות, אתה מתאר את הסצנה, במקום להגיד לכרטיס מסך מה לעשות, אתה רק מתאר לו מה הסצנה, ואז הוא, הכרטיס מסך וה-CPU מחליטים מה יהיה שם. זה עובר הרבה מאוד שלבים בדרך, אין סיכוי שאני אכנס לזה, אבל זה עובר שלבים שלוקחים את הפיקסל ונותנים לו אור. כי אתם רק תיארתם את הסצנה, אמרתם שהאור מגיע מפה, מפה ועוד אחד מפה. אז הפיקסל הספציפי הזה, מי יודע מה הצבע שלו? הצבע שלו אדום, אבל האור הזה צהוב. אז הוא הופך לקצת אחר. דברים כמו אפקטים, כמו ערפל, ובתלת מימד, הדברים הבסיסיים הם וקטורים, שהם כיוונים ואורכים. זה כיוון ואורך. מהם אתה יוצר פוליגונים, שזה משולשים. זה מה שאתה אומר לכרטיס מסך. הוא לא יודע לעשות שום דבר, הוא עושה דברים על משולשים. ואז אתה בונה מזה מודלים שהם באמת האנשים, נגיד השחקן שלך ב-Call of Duty, זה מודל מסוים שמישהו עשה לו ריגים, שאומר לו שהנה, פה יש לו עצם, פה יש לו עצם, התנועה פה היא כזאת, אבל היא לא... אני לא יכול להראות לכם את התנועה שלו קיימת. ואז יש את תהליך הסקינינג שאומר לו, טוב, אמנם יש פה עצם, אבל מה שמעליה נראה ככה, זה הטקסטורה שלו. עכשיו, זה עובד על בן אדם, זה עובד גם על שולחן. נגיד אתה יורה על שולחן והוא נשבר באמצע, אז הוא עדיין נופל בצורה מציאותית וגם לא יש את כל הדברים האלה. פשוט הסקינינג שלו זה שולחן. וכמובן, כמו שאמרתי, יש לייטנינג, יש את הדרך שבה אתה עושה את, שם את הטקסטורה, שזה כמו שאמרנו, התמונה, כי כאילו בדו-מימד אתה פשוט, זה סרפס, פשוט דו-מימד, אבל תלת-מימד אתה צריך שיהיה לך מין מיפוי כזה, כי דברים הם לא, הם לא פשוטים. יש נגיד אפילו על קירות, יש כאילו כל מיני בליטות, דברים, ואתה רוצה ממש להראות נפח. אז הנה כמה דוגמאות. זה משחק שאני הכי אוהב בעולם, דיאבלו 2, והוא מראה כל מיני קונספטים שהרגע דיברתי, זה ממש מראה, ואני ספציפית רוצה לדבר על פרטיקל אפקט, שזה כמו שאמרתי, יש לנו פיקסלים, אוקיי? ויש שתי דרכים לעשות פיקסלים, או שמישהו מצייר אותם, או שהמחשב מחליט איפה הם צריכים להיות. ופרטיקל אפקט זה באמת דרך אחת, זה אלגוריתמים שאומרים, למשל, ככה צריך להיראות ברק. ברק, קשה לצייר אותו. אם אתה תצייר ברק, הוא לא יראה מציאותי, כי יש הרבה סוגים של ברקים, הם רנדומליים. ופרטיקל סיסטם, שיודעים לבנות ברק, לבנות אש, לבנות את הדברים האלה שהם צריכים סוג של להיות procedure generated. והם גם גורמים למשחקים להיות נורא יפים. וחוץ מזה, set pieces, שזה ספציפית בדיאבלו, המפות הן לא קבועות, הן בנויות מחלקים. ולדבר הזה קוראים procedurally generated maps, שזה אומר שהמעצב של המשחק בונה חלקים, ואז המנוע של המשחק הוא יודע להרכיב מהחלקים האלה מפה אחת. הוא יודע לשים למשל משהו מגניב כמו הסט פיס הזה איפשהו כדי שזה לא יראה לך כאילו מישהו בנה לך משהו כזה רובוטי, הוא יודע לשים כל מיני עצים, הוא יודע לשים מפלצות במקומות מגניבים, ואז הוא חוסך לך הרבה זמן עבודה של level designer שצריכים לבנות את הכל.
וזה גם יוצר דברים מגניבים, כמו למשל, במשחקים מסוימים, ספציפית גריד, זה משחק מרוצים שהוא בנוי פרוסיג'ורלי, אתה רואה לפעמים שיש כביש, וכאילו הפסי, פסי הפרדה שלו, פתאום כאילו יש שם איזו דיפורמציה כאלה, הם פתאום נגמרים, ומתחילים לכיוון אחר או משהו כזה, וזה כאילו אתה רואה איפה האלגוריתם נכשל, כאילו איפה באמת הוא לא הצליח, ופתאום יש מין כזה משהו שמוציא אותך מהאימרסיה. וזה אותו הדבר לתלת מימן. פה ספציפית אני רוצה לדבר על... נחק, פה אפשר לראות דוגמה של מודל, וה... כאילו עובדה, הדברים האלה אפשר היה להחליף אותם בקאונטר-סטרייק, זה קאונטר-סטרייק סורס. עוד משחק שאני ממש אוהב. ספציפית אני רוצה לדבר על סקייבוקס, שבקאונטר-סטרייק, עכשיו, במשחקי תלת מימד, יש לך את השמיים, ויש לך, כאילו, יש לך לבל שאתה יכול להסתובב פה, נגיד קאונטר-סטרייק, ולראות באנשים, ואז יש לך את הבחות של הלבל. וזה יהיה מוזר, אם אתה תעשה צעד, פתאום שחור. כאילו, זה פשוט מוציא אותך מהמשחק, וזה לא כיף גם. אז במקום זה, מה שהם עשו, זה בנו את הלבל, ואז בנו במקום אחר משהו, באותו הגודל של הלבל, כאילו, קטן יחסית, עם חור באמצע, הם הגדילו את זה פי 4 ושמו את הלבל בפנים. ואז מה שקורה זה שאם אתה נגיד מסתכל החוצה מהלבל, בתמונה הזאת לא רואים את זה מעולה, אתה יכול לראות עדיין כאילו יש אופק, יש בניינים באופק, יש דברים שהגיוניים, אבל אתה לא יכול להגיע אליהם, obviously. וזה טריקים מגניבים שעושים את תלת מימד כי אין לך מספיק זיכרון כדי לעשות באמת אופק יפה. למרות שבימינו משחקים כמו סקיירים, באמת יש להם כבר... יכולת די גבוהה לדרואו דיסטנס, ממש גבוה, כלומר, עד איפה מצרים, כן. אתה יודע מה? אני עוד שנייה מגיע לשאלות, פשוט הזמן כזה דוחק, אז עוד מעט. טוב, אז זה דוגמאות לגיימלופ. גיימלופ זה הלולה הבסיסית של המשחק שלך, ספציפית זה של שתי ספריות פייתון, רק רציתי להראות לכם כמה דומה זה נראה, אנחנו לא נעבור בינתיים על קוד. ולראות שבעצם יש שני דברים חשובים בקטע הזה, איך שאתה מצייר על המסך ופריימים או טיימים. כשאנחנו מדברים כאילו על מה מי שמשחק במשחק שלך רואה, הוא רואה פריימים שמשתנים, אם יש תנועה אז הפריים משתנה, הפיקסלים משתנים, אבל בכל רגע נתון אם אתה מצייר את המסך אמור יש עליו פריים אחד. ואז כאילו המשחק שלך מצייר על פריים אחר שנמצא רק בזיכרון, ואז הוא עושה דיספליי נקודה פליפ, או תלוי איפה זה, אבל ואז הוא לוקח את הדיספליי הזה שציינת עליו, שם על המסך. ואת זה שזה, אתה עכשיו מצייר על אחד חדש. אתה בדרך כלל לא מצייר על המסך עצמו, כי אז השחקן לא אותך מצייר את זה. למרות שמשחקים ישנים עשו את זה, זה מגניב דווקא לראות את כל זה קורה. טוב, אז אחרי שיש לכם משחק, מה אתם עושים איתו? אתם צריכים א', לראות איך אתם צריכים, כאילו, פלייטסטים. אתם לוקחים אנשים אחרים ששחקו בו, לראות איזה חלקים לכם קלים, כי שחקתם במשחק הזה מיליון פעם בזמן שפיתחתם אותו, איזה חלקים יותר קשים, לעשות את כל המחקרון הקטן הזה שראיתי לכם קודם, מתי הבוס פייט, האם המשחק משעמם, כל הדברים האלה, לעשות לו בלנס, כלומר, אם כל יריעה שלך הורגת, את האויב, אז זה יהיה קצת משעמם. אם אתה לא תשים אויבים שיש שתי יריות להרוג אותם, או בוסים שצריך 20 יריות להרוג אותם. ואופטימיזיישן, שזה... אוקיי. זה תחום מעניין, אופטימיזיישן. לא נראה שאני אכנס אליו. טוב, אני אסביר רק שכאילו בכל משחק, גם 2D וגם 3D, בסוף אתם תבקשו מהמעבד או מהכרטיס מסך לעשות יותר ממה שהוא יכול. זה תמיד קורה. אני בספק שהיה לי משחק אחד שזה לא קרה פה, למרות שהייתם המשחקים שלי לא היו מסובכים מדי. ואתה תמיד צריך לעצור בשלב מסוים, לעשות פרופיילים, לבדוק מה באמת קרה, ולעשות את האופטימיזציות, כדי שהמשחק ירוץ טוב. וזה תחום נורא מעניין, זה הוביל לכמה הקים מאוד יפים בתחילת ימי המחשב, כל מיני התקדמויות, כמו איזה בחור שגילה דרך לעשות square root ממש ממש מהר, או לפחות חישוב שמקרב אותך לזה. בסדר, סבבה. בואו, שאלות. אבל רגע, בואו נראה אם אני יכול לנגן את זה. זה...
לסמוך על האינטרנט. מעולה. זה בחור בשם נוט שכתב משחק בשם מיינקראפט, שהוא אחד מהמשחקים שמכרו הכי הרבה בכל הזמנים, למרות שהוא כאילו כתב אותו בעצמו, וכאילו לא היה לו פאבלישר, זה הכל עבר מבן אדם לבן אדם, והנה הוא כותב משחק מחשב במהירות גבוהה. ככה אתם יכולים לראות איך זה באמת נראה, לכתוב משחק מחשב. חשבנו שהוא כותב פה את מיינקראפט. לא, הוא כותב משחק ללודום דר, שזה דר, שזה תחרות של לכתוב משחק מחשב ב-48 שעות, כמו הגלובל גיימג'ם. יאללה, שאלות, מישהו, תודה. איפה נמצא היום השילוב של משחקי המחשב עם האוקולוס, עם המציאות? וואי, זו שאלה מאוד מעניינת. מישהו התחיל כבר? יש הרבה משחקים, ברמה מפחידה. משחקים טובים? לא, אין הרבה. רוב המשחקים שיש כרגע לאוקולוס, יגרמו לך להקיא ב-5 דקות, אם לא פחות. כי אין שם מחקר פרוטנטיבי? לא, בסדר, לבן אדם ממוצע. אולי תגיד להם מה זה אוקולוס. אוקולוס זה המשקפיים הענקיים האלה שאתה שם ואתה רואה תלת מימד כביכול. זה גם אותם את האוזניים. מה הוא? גם אותם את האוזניים. יש בגרסה החדשה גם, באחת מהגרסאות, אני לא יודע אם יש בתפקיד 2 אוזניות, אבל בסוף יהיו גם אוזניות, ויהיה גם דרך לשחק את זה שאתה לא צריך אחריך כזה שובל של קבלים למחשב. כבר יש את הסמסונג VR. כן, יש את הסמסונג VR, יש קארו, זה טכנולוגיות מגניבות. יש גם את ה... באמת שבמקרה יש לי. גם לפלאפון. אז יש דמו, סתם, לא, אני לא אעשה לכם את זה. ויש לזה המון משחקים כרגע, משחקים טובים בקושי, ייצאו בקרוב, אבל הטכנולוגיה הזאת ממש... כאילו, ממש מגלים עכשיו מה הדברים האלה שגורמים לטכנולוגיה הזאת לא לעבוד. כאילו, זה ממש בשלבים שבהם עושים יוזר טסטינג, ורואים שאם מישהו שם לך UI על ה, כאילו, נגיד איזה פופ-אפ שבו כתוב Game Over, זה גורם לך לרצות להקיא. וזה באמת עושים, אז כאילו... האפקטים, הפיידים האלה? אז בדיוק, אז יש פיידים, מצאו דרכים, כאילו, זה ממש מחקרים שקורים ברגע זה, ובעתיד באמת יהיה דרך לעשות את זה. כאילו, בצורה קצת יותר, פחות תגרום לך להקיא. זה מחקר אקדמי או שזה מחקר של קבוצות? גם אקדמי, גם של החברות שעושות את המשחקי מחשב. באקדמיה זה כבר היה די הרבה זמן. ובסופו של דבר אפשר למצוא, להמציא או איזשהו כלי להפוך כל משחק בעצם למציאות מדומה. נכון. אתה לא? זה טריידף. יש איזה מישהו שראיתי יום בזמן שטען שהוא יכול לעשות את זה. זה קצת... לא, זה טריידף. יוני, אתה יכול לעשות את זה? לא יודע. טריידף שקרא טריידף. כמעט כל משחק, אומרים לך את זה סייד ביי סייד. אתה יכול לעשות סייד ביי סייד. אוקיי, אתה יכול לקחת את המשחק ולעשות פעמיים אותו. זה לא פעמיים. פעמיים מזווית אחרת, כן, מהזווית של שתי העיניים שאת בין הלכה כזאת. אז אתה מקבל את ה... אתה מקבל את תלת מימד, אבל זה שונה. יש... לא יודע, אני... אני לא חושב שאתה יכול כאילו להגיד שזה באמת תלת מימד. אתה רואה בתלת מימד, אבל אתה לא... לא, לא, אתה רואה ואתה חווה את זה בכלל. אני לא מסכים, תשמע, אני גם כאילו מאלה שמקיים, אז יש בינינו הבדל. נראה לי שזה כאילו יותר... אתה פשוט יותר pre-deposition לזה, אבל זה לא כזה קל. כן, נכון. כאילו, אתה לא יכול לקחת, נגיד, כתבתי איזה משהו שלוקח מהמצלמה ועושה לך איזה... יש איזה שם. סטריאו. סטריאו, לא, יש איזה שם. כן, סטריאו אוקיולר או משהו כזה. נקרא סטריאו. וזה מוזר, אוקיי? אתה הולך כאילו בעולם והוא תלת מימדי. זה דברים שהמוח שלך, המוח שלי, המוח שלך יותר כאילו מקבל מהמוח שלי. צריך להתרגל. כן. עוד שאלה? כן. גם את ה... כשמתחיל משחק בזכויות האלה עם פייתון, אז אפשר להפוך אותו משחק מובייל או...? זו שאלה טובה. קשה. יש טכנולוגיות שנותנות לך לעשות את זה. הן עובדות. לא הייתי עושה את זה. משחקים נורא צריכים תמיכה נייטיב, כי הם נורא מהירים. המסך הזה עובד. אז המשחקים האלה שהם... אז המשחק הזה הוא מפתח בג'אווה, אותו הוא יכול להעביר זה. בפייתון זה קצת יותר קשה, יש דרכים. אתה יכול לעשות פייתון מעל ג'אווה, תמיד אתה יכול לעשות הקי, עדיף לך לפתח את המשחק על הפלטפורמה שלו. במיוחד אם זה מובייל שה... very low power. כן.
כן, אתה. למה פייתון? למה פייתון? בשבילי או בכלל? באופן כללי, מה זה? באופן כללי, זה שפה מדהימה לאנשים מתחילים. זו שפה שאף עליך מהדרך. אתה רוצה לכתוב משחק, אתה כותב את המשחק. אתה לא צריך לחשוב על פייתון. ב-C, אתה צריך ללמוד C לפני. אתה צריך לדעת מה קורה ב... אתה יודע, מה קורה לך בפוינטרים, איזה... דאטה סטרקצ'רס להשתמש, וואי, מזמן לא עשיתי C. בפייתון אתה לא צריך את זה. הכל בא לך, יש ספריות, זה קל, זו שפה מדהימה ללמוד איתה, ואחרי זה כשאתה רוצה באמת להתמקצע במשהו, אז ללכת באמת על הדברים היותר זה. ואני כתבתי משחקים ב-C, כתבתי בפייתון, כתבתי ב-iOS, Objective-C, ופייתון פשוט נותן לך לקחת רעיון, להפוך אותו למשחק. אחרי זה, כשאתה מבין אם זה רעיון שכיף, שווה לך, אתה יכול לעשות איתו שמה לך. אז אחרי זה אתה צריך לכתוב את זה מחדש? או לכתוב את זה מחדש, או למצוא דרך לעשות את זה בעזרת מנוע אחר, או פשוט יכול להיות שזה פשוט הפלטפורמה שאתה רוצה, כאילו. יש רוב המשחקים, משחקי עם דסקטופ, שאתה מוריד ומשחק. כן. למרות שבימינו, מובייל אולי מנצח. כנראה מנצח. זה מה שאתה ביוניטי. אתה יכול לעשות אקספורט כמעט לכל פלטפורמה שאתה רוצה. כן, נכון. נראה לי, כן, נראה לי ש... רק 5 דקות, תודה. טוב, אז יהיה המשך כאילו, אבל בינתיים יש פיצות, שזה מה שחיכינו כולנו. במשחקי מחשב זה ללמוד פוקר, ולשחק פוקר במחשב. זה בערך הדרך היחידה, אלא כי אתם ממש טובים עם משהו אחר. אם מישהו רוצה לעשות כסף ולבנות משחקי מחשב, וואו, בהצלחה. כאילו, יש בכל שוק סטורציה מטורפת, משחקים מאבדים כסף, אני מבין, ועל שמאל, משחקי, כאילו, לא יודע, יצא לא מזמן, משחקים ש10 סטודיו בונים, משחקים טריפל איי, בקושי מקבלים את הרווח שלהם מהמשחקים עצמם. כאילו, המשחקים שבאמת עושים כסף זה מיקרוטרנזקציות, מלהתמכר, התמכרות של אנשים. פרימיום. כן, זה השם של זה. בסדר, אז מישהו, אלא אם כן הוא ממש אוהב את זה, בארץ יש כאילו ממש מעט סטודיואים אמיתיים, יש סטודיואים שעושים מובייל, יש סטודיואים שעושים פייסבוק גיימס, וזהו. יש כמה, וזהו, זה כאילו מתאים. כמה מהם עושים כסף? אוקיי. יש אחד שעושה כסף ממשחק פייסבוק של... איך קוראים לה... נו, עם ה... משחק פייסבוק של סרט כלשהו. בסדר. אם מישהו רוצה לעשות משחקים, כאילו, הוא לא... אתם לא תקבלו מזה כסף. אני מצטער. אולי הייתי צריך להתחיל עם זה, הייתם כבר הולכים. אבל לפעמים... אבל עכשיו, אחרי שביאסתי אתכם, מיינקראפט, אחד מהמשחקים הכי נמכרים בכל הזמנים, והבחור שפה, הוא בחור שכתב לבד משחק שמבוסס, לא היה שם הרבה אינוביישן, כל דבר שם מבוסס על משחקים אחרים, והוא לא צריך יותר לדאוג לקשר הכסף, קדמו את זה בפיליון. כן, אז יש סיכוי, כמובן שיש אחד כזה ויש... עשה פאוס. כן, סורי. זה המבחן? כן. אחרי זה אנחנו כותבים את זה, מה זאת אומרת? אני עוד שנייה מתחיל. ושאלה שנייה, מישהו באמת סיפר לי על זה שהוא התחיל לעבוד עם יוניטי. אל תיקחו שום דבר שאני אומר בתור המלצה, מה שנקרא I'm not a lawyer. יוניטי, קל להתחיל איתו, זה מנוע, כמו שאמרתי, שאפשר בעזרתו לבנות משחקי מחשב. אם אתם רוצים לעשות משחקי מחשב, זה דרך טובה, אתם יכולים להעביר את המשחק הזה לאנדרואיד, אייפון, ווב, כל פלטפורמה, זה כתוב בשפה שהיא יחסית פשוטה להבנה. כן, זה מגניב כאילו, אם אתם רוצים, תשתמשו בזה. אם אתם רוצים, אתם יכולים להתחיל מאפס, זה מאוד תלוי מה אתם רוצים שהמטרה תהיה בסוף. אם אתם רוצים ללמוד על איך משחקים עכשיו בנויים, או ממש להרגיש שאתם כאילו עושים את העבודה, אז תתחילו לכתוב משחקים בעצמכם. אם אתם רוצים ליצור משחק עכשיו, הרבה יותר קל ביוניטי. אבל אתם לומדים יוניטי, שזה יכול להשתנות, זו חברה שהיא חברה obviously for profit. טוב, אז עכשיו
מרגש כאילו, אוי, סורי, לא, אני רוצה להעביר את זה קדימה. א', יש עוד שאלות? אז אם היית רוצה לעשות משחק למובייל, כאילו גם באייפון וגם באנדרואיד, מה היית מתחיל? הייתי מתחיל לבנות מכונת זמן. לא, איזה משחק. פלטפורמה, יוניטי הוא די קרוב לזה, אם אתה רוצה לכתוב את אותו הקוד פעם אחת. ויש כל מיני טכניקות חדשות שממש מתחילות שבהן אתה כותב את הקוד בג'אבה ואז מעביר אותו לאייפון, גוגל עשו את זה עכשיו מ-Inbox. זה יכול להיות שזה יעבוד, יכול להיות שזה לא יעבוד במשחקים. הייתי הולך על יוניטי או אנריאל או אחת מהפלטפורמות האלה שאני מידלוור. כאילו הייתי, אם הייתי רוצה שהמשחק באמת יהיה טוב, הייתי כותב טוב מהמאלי. יצא לך לשמוע על גיימאקר של יויו? לא, מה זה? דווקא... גיימאקר, שמעתי משהו אחר. אני לא ממש מכיר את זה. היום אפשר לייצא לאנדרואיד, לאייפון... ומה, יש לזה שפת סקריפטים משל עצמו? מה? יש לזה שפת סקריפטים? GML, קוראים לזה? שפה חמודה? אז יש משהו שנקרא גיימאקר, שאולי יכול להיות פה המלצה ממישהו שמבין. יש כמה כאלה כלים. אבל כאילו, כן, עוד שאלות? משהו? טוב, אז אני אדבר קצת על האקתונים, כי תכלס רציתי גם לדבר על זה קצת, על איך עושים משחק באמת ביומיים, גם כי לא נשארנו הרבה זמן עם כל ה-public service announcement. בעיקרון, ביומיים אי אפשר לעשות משחק עם יותר ממכניקה אחת. אתם צריכים לבחור מכניקה. מה זה אומר מכניקה? אני אעביר לך. זה סוג של, כאילו, אינטראקציה עם המשחק. לבחור, נגיד, אני רוצה לראות, אז לקחת את זה, לנסות למנות משהו מגניב עם זה. נגיד, המשחק שראינו קודם זה משחק שבו אתה יורה משהו שיורה. שזה כאילו מכניקה, זה הפוק, זה משהו כזה מגניב, שיש לך הרבה אופציות איתו, אבל אתה לא מתחיל עכשיו לעשות את זה, וגם אסטרטגיה שבה אתה בני יחידות. כי אין לך מספיק זמן. וזה מה שיפה המשחקים האלה, אתה יכול לקחת משהו מוזר, הזוי, כמו, מה זה היה? אל נאצי. כן, זה, ולהגיע לאיזה משהו ממנו. אתה יכול אחרי זה להמשיך ולפתח את הרעיון, אבל בעיקרון אתה רוצה... אתה רוצה כאילו... זה מה שפעמים. אז אתם רוצים מכניקה אחת, אתם רוצים לגנוב כמה שיותר ארט, אלא אם כן יש לכם מישהו בצוות שיודע לעשות את זה, ולגנוב את כל הסאונדים. באמת שסאונדים חינמיים יש המון ברשת, ולא לא רק כאילו גנבה, אלא סאונדים שבאמת אנשים עשו, תשתמשו בזה במשחקים, אמנות חינמית, ואנשים רוצים שתשתמשו בזה, בשביל זה הם עשו את זה. אז זה אפשר גם לפעמים דברים שהם פחות. אבל... וגם חשוב לזכור שלפעמים עדיף לסיים משהו, מאשר להמשיך לעבוד על משהו עד שהוא סופר כיף. כי יש גם בזה קצת... להגיש, להראות משהו בסוף, כאילו, שהוא חצי בנוי. לא יודע, לפחות זה בשבילי. זה כאילו ההצעות שלי למקרה שמישהו רוצה לבוא לגלובל גיימג'ר 2015 לחיפה או בתל אביב, ששם אני אהיה, אז אל תבוא. ועכשיו כאילו, יש לי... אני כאן כל שנה משתתף בתחרות הזאת? כשאני יכול. בפיים ויק אני משתתף יותר, כי לדעתי שבוע זה יותר מתאים לפורמט כזה. יומיים כאילו זה נורא קשה. ואני גם נורא בלשון. יש כאילו קבוצות שמתחילות לפני או שעד שלא קיבלו את הקונספט? זהו, בכל הדברים האלה אתה מקבל טים ושאתה צריך לעשות משהו בטים הזה. אז נגיד טימים מוזרים יכולים להיות, לא יודע, 8-ביט. ואז תגידו צריך שהמחשב שלך יהיה קצת קשור לזה. אז כאילו... יש לי פה כל מיני קוד של משחקים, אפשר
להסתכל קצת על... זה משחק שבניתי לא מזמן, שבו ספציפית חקרתי מכניקה ש... זה משחק מולטיפלייר לשני שחקנים, שבו אחד מהשחקנים הוא האקדח, הוא זה שיורה, ואחד השחקן השני הוא לא יכול לראות, אבל יש לו, יש לו פנס. והפנס שלו, רואים את זה? לא ממש רואים את זה. יש... רואים את זה יותר טוב פה. כן. יאללה, לישון. תודה רבה לך. אתם רואים? זה ה... הוא עם הפנס, והוא זה שיכול להראות לו את החלק הזה. יש פה תמונה יותר טובה של זה, אני בטוח. הנה. והוא, בלי זה, לא יכול היה לראות את השחקן. וזה כאילו... יש פה ממש כאילו איך זה התחיל. זה כאילו... זה הסקרינשוט הראשון. זה כאילו... הנה, ביום הראשון של המשחק, ככה זה התחיל, ה-POC של זה, לפתוח חלון! לפתוח חלון! לצייר בן אדם שעוקב אחרי המאוס קרסר שלך. לא רואים פה את המאוס קרסר, אבל הוא מסתכל עליו. וזה כאילו מה שקרה אחרי שבוע. שזה... אומנם לא נראה טוב, אבל מבחינת המשחקיות של זה, זה ממש כיף, לדעתי. מישהו אחד מתחבר, והוא זה שחייב כאילו לעזור לך, אחרת שניכם מתים. אז זה המכניקה שרציתי כי הוא זה, ובאמת יש פה כמה, אולי איזה כמה אלפי שורות קוד. זה עם מנוע של יוניטי? זה פייגיים, זה לגמרי הכל כתוב בפייתון, משתמש בפייגיים, שזה הספרייה. הנה, זה מראה לך את זה בצורה נכונה, הבחור הזה לא רואה את כל הזומבים, אלא רק איפה שהפנס של הבחור השני עוזר לו. אבל כאילו בסוף... זה הבחור השני כן רואה את כל הזומבים? לא, גם הבחור השני לא, אבל זה כאילו ההדגמה. זה כאילו ממש עוד לפני שהיה ארט סטים. זה כאילו מראה איך זה נבנה. קוד עובד. שמה פה המכניקה? אז המכניקה פה הוא שאחד שיש לך שני שחקנים שצריכים... אחד, כאילו, קוראים לזה... אסימטריק מולטיפלייר. וואו. זה הייתה הפסקת חשמל. זה פתאום עושה לי אור. אולי אני עוד מעט כאילו טלפורטד לאנשהו. אז המכניקה פה היא שאחד מהשחקנים הוא היחיד שיורה. הוא זה שיש לו שליטה באקדח, זה מה שהוא יכול לעשות. אבל הוא לא רואה את הזומבים, אלא אם כן הם ממש קורמים אליו. זה ה... וזה משהו שצריך להסביר את הקונספט לשחקן, או שהוא בעצם צריך לגלות לבנק? במקרה הזה, אין פה כאילו איזה טוטוריאל כזה, אתה רואה? הוא רואה רק מה שמסביבו, ואת מה שהשחקן השני מאיר לו. אז השחקן השני חייב להאיר לו על איפה של הזומבים, כדי שיהיה לו סיכוי לשרוד. אחרת פשוט הם יגיעו נורא מהר ויהרגו אותם. ויש גם מספר מוגבל של כאילו בולטס, אז אתה לא יכול סתם. אז אתה מכריח את השחקנים לשתף פעולה. שזה משהו שקילרס נגיד לא אוהבים, או דברים כאלה. אבל זה מה שעניין אותי באותו היום שבו התחלתי לפתח את זה. וזה משהו שאף פעם לא עשיתי, וזה משהו שגם בעולם האמיתי אין הרבה משחקים שעושים משהו כזה. כמובן שלא המצאתי פה איזה משהו מטורף. אבל... אפשר להסתכל על סקרינשוטים. מה זה הסקרינשוט עם הגולגולות? זה הגיים אובר. זה כאילו ממש מראה את ההתחלה של המסקינג, ואז זה אשכרה עובד, ואז זה עיגול. זה דברים שכאילו עכשיו נראים מצחיקים, אבל כשאתה כותב את הקוד של זה, זה כן, זה וואו לגמרי. בואו נראה אם... העיקר שאתה לא הולך באמצע לאיבוד ומתחיל לשחק, לפני שאתה משלים את ה... זה כאילו היה אחד מהדברים הכיפים, משחק להתחבר לחבר ופשוט לשחק איתו עם זה וכאילו... אז זה באמת כאילו, אני רק רציתי להראות, הנה השחקן או השחקנית. ככה נראים, זוכרים שאמרתי לכם ספרייטים? הנה היא מסתובבת, המשחק צריך להכריע, וכל אחד מהארבע האלה
אתם רואים, זה אמצע היריעה. איך ציינת אותם ביומיים? לא ציינת. אז זה לא אני עשיתי. זה לקחתי עם מישהו שפרסם את זה, מאיזה משחק שנחשב לו, הוא אמר, סבא, קחו את כל הדברים, כאילו. ואתם רואים ממש שפה היא סתם עומדת, פה היא מתחילה לראות, יש את האור, היא גם מוארת, אתם רואים שהיא יותר צהובה. הצל שלה גם יותר בעיר. הצל שלה יותר בעיר. נכון, לא שמתי את זה. ואז כאילו יש את ההמשך של זה, וזה באמת האנימציה שקורה. זה מה שדיברתי כשאמרתי ספרייטים. יש את המצב הראשון, אתה לוחץ על הכפתור, זה עובר בין שלושת המצבים האחרים וחוזר למצב הראשון. וכל זה קורה תלוי באיזה כיוון היא מסתכלת. כאילו... וגם לזומבים יש את אותו הדבר, אבל פה, בגלל שקשה לסובב, זוכרים שדיברתי על סרפסים? כל זומבי כזה, אתה צריך לשים אותו על המסך. אבל לסובב אותו, זה לוקח הרבה זמן, כי כל פיקסל משתנה. בגלל זה, מכל זווית, כדי שהזומבי יגיע אליך, שהוא לא יראה כאילו הולך באלכסונים, אתה צריך לסובב אותו, שזה קשה לעשות בזמן ריצה. זה אחד מהדברים שדיברתי בתור אופטימיזציה. בהתחלה לקחתי את הסרפס הזה, כל פעם סיבבתי אותו לזווית הנכונה ושמתי אותו על המסך. זה היה מאוד איטי, בשלב מסוים זה היה כל כך איטי שהמשחק היה unplayable, אז הייתי צריך ליצור את כל הווריאציות, 360 מעלות כזה. כמה פיקסלים מהתמונה פה? ממש קטנה, נראה לי ש 30 על 40 או משהו כזה. אולי 20 על 20, וזה פשוט היה יותר קל מאשר כאילו לעשות את זה בדרך אחרת. כמובן שיש דרכים אחרות, משחקים נורמליים עושים את זה, אבל לפעמים הפתרון ההקי הוא הפתרון הטוב. יש פה? יצרתי את כל התמונות, וזה קורה את זה מראש, ואז פשוט בוחר מה לשים. כי זיכרון היה עולה לי פחות מאשר CPU time, שזה קורה ב-CPU לצערי, כי לא כתבתי עכשיו איזה משהו שיעביר את זה לכרטיס מסך. אז יותר קל לי לעשות את זה בזיכרון, מאשר יש פה אפקטים בנויים כמו שיש באנדרואיד, לדוגמה פיידים, שזה יראה באופן טבעי. יש ספריות שנותנות לך לעשות את זה בפייתון, וכמעט בכל דבר יש ספריות שנותנות לך לעשות את זה. במקרה הזה בניתי הרבה מהדברים. לא יכול להגיד לך ככה מבעל פה. אנחנו מתקרבים לסוף, אז אני רציתי לראות אם יש פה איזה... זה משהו שהוא אופן סורסינג. זה משהו שנמצא בגיטאב שלי. אין פה גם ממש איך לפתוח את הפייתון. אז יש פה קוד פייתון, כפי שאתם רואים. ככה הוא נראה. בואו נראה אם אני יכול לפתוח את מיין איכשהו. לא מתפלא. שנה כדי להראות את תלולת המשחק. היא בטח נראית נורא, כי שוב כתבתי את זה בשבעה ימים ולא עשיתי את זה יותר מדי. וזהו, אם יש איזשהו שאלות בינתיים, רואים משהו? זה אובייקט המשחק, אתם רואים יש פה את פאי גיים אינית, שזה מדי שפאי גיים מפעיל את כל הסאב-סיסטם שלו, כי לוקח לי זמן לזה. זה מתחיל את השעון, קצת לא דיברתי על זה בסוף, אבל השעון של המשחק שלכם, הוא אומר לכם הרבה על מה קרה, כי פריימים, האורך שלהם, אי אפשר לחשב אותו. אפשר להגיד שכל כל שנייה יהיו 30 פריימים, 30 frames per second, ואז אתה יכול לחשב את זה, או אפשר להגיד, טוב, כמה פריימים שאפשר, כמה שיותר מהר, ואז אתה כן צריך לדעת כמה זמן עבר בין פריים. כי אם זומבי זז, ועברה דקה בין פריים, אז הוא כבר בהרצליה. אם עברה 12 מילי שניות, אז הוא זז ממש קצת. וזה משהו שאתה חייב לברר בעצמך, ויש משחקים ישנים שפשוט אמרו, יש 30 פריימים בשנייה. ואז אם אתה פותח אותם, יש גם משחקים חדשים האמת, שזה קצת עצוב, כי יש טכנולוגיה. אז אם אתה פתאום פותח את זה, מוריד את זה בעזרת reverse engineering, אז פתאום כאילו הכל פי שתיים יותר מהיר.
וזה די מצחיק, כאילו לראות את זה קורה, נגיד באיזה משחק מרוצים, שפתאום אתה טס לך. קיצור, יש פה כל מיני קוד. כמה יש פה דיזיין פה, לדוגמה, ב... דבר ראשון, בערך היום הראשון שלי, אני ישבתי וחשבתי איך זה ייראה. רציתי, חשבתי אם זה יהיה משהו מגניב. היה לי כמה רעיונות, מה ללכת, לקח לי זמן לבחור שאני רוצה לעשות את זה, לבחור איך לעשות את הקוד רשת, כי זה הרבה ממה שזה, הרבה מהקוד הזה, אם הקוד רשת פה לא מדויק, אז לא יהיה לך את מה שדיברנו, כאילו, שכחתי, כשדיברתי על מורטל קומבט, שכשאתה לוחץ, אז אתה רואה תנועה, כאילו, הדבר הזה. מבחינת דיזיין, כאילו, יש מחלקות, דברים, קוד שיראה יפה. אתה רואה, יש לך את השחקן, הוא אחראי לעשות את השחקן, הזומבים. מבחינת הדיזיין של הקוד, אם את זה שמת. ואז כאילו פה אתם יוצרים מסך. איני שלא יספה, גיים ווינדו. אתם נותנים לו גדלים וזה, אתם יכולים לשלוט בו קצת. פה שיניתי את הקרסר, ואז יש את בוחרים שדיברתי על בליט, שזה פיזית, מעביר את ה... פה במקרה הזה זה הבקגראונד. פיזית לוקח אותו, מעביר אותו על המסך. פשוט מדביק אותו, פיקסל בי פיקסל. ואז, אחרי שהוא עושה בליט, פה למטה יש אפדייט, שזה הדרך שבה הוא לוקח את מה שעכשיו הדבקנו עליו שלושה או ארבעה דברים, כאילו בהתחלה הדבקנו עליו את התמונה הרגילה, אחרי זה הדבקנו עליו את התמונה היותר אפלה, כאילו בלי הפנס, אחרי זה הדבקנו עליו את השחקן, את הדברים האחרים, ואז הוא לוקח ועושה אפדייט, הוא לוקח את כל ההדבקה הזאת ומראה אותה. אוקיי? ונותן לנו מין כזה מקום חדש של הדבקה. ואז יש את מיילופ, שזה איפה שאתה בודק את האינפוט של השחקן, ו... יש פה כאילו את הוויל אחד, אתה אומר לשעון לתקתק, ואז אתה מסתכל על כל האבנטים שקרו, שזה דברים כמו... זה אבנטים שלי, ויש אבנטים של משהו קוויט או מאוס דאון, אתם רואים? זה אבנטים שפאי גיים אומר, טוב, השחקן לחץ על כפתור, וככה אתם יכולים לדעת שעכשיו צריך לראות, ואתם מקבלים איפה העכבר כדי לדעת לאיזה כיוון לראות. טוב. אפשר להמשיך להסתכל על זה, אם מישהו רוצה, אבל שאלות אחרונות. כן, יש לי שאלה שזה משחק מולטיפלייר. איך אתה מסנכרן בין שני שחקנים? זה היה אתגר. זה היה אתגר שהוא לגמרי טכני, ואני ממש אהבתי אותו בגלל זה. עשיתי פרוטוקול שמסנכרן את זה. אף אחד מהמשחקים לא מתחיל עד שהמשחק השני התחיל. וההתקדמות של היצורים, של הזומבים, היא קבועה על ידי אחד מה... על ידי הסרבר, מי שאתה מתחבר אליו. ויש פרוטוקול קטן שכתבתי שמעביר יריות, זה מה שפה, ה-net message, shot fired. אז השני רואה את זה בדיליי בעצם, רואה את הכל בדיליי? הוא רואה את זה בדיוק בדיליי של הנטוורק שלו. כן. כלומר, אבל זה לא מספיק גדול כדי שאתה תשים לב לזה, אלא כן אתה מעל איזה חיבור ממש זה. כאילו, אם החיבור שלך הוא בסדר, כמו כל משחק מולטיפלייר, זה גם... אתה יודע, קצת להזיז את זה קדימה ולעזור לך לפעמים. לא, הכוונה שהוא רואה בול אותו דבר, בדיליי. כאילו הדלטה, הפרש בין האיבנטים זה... כן, בדיוק, בדיוק. וזה היה דרך אגב הרבה בעיות בדבר הזה, אבל זה הכי. עוד שאלות? מה... Good luck. הצלחתי! סתח, חבר'ה. גיימר. כן. בוס. כן. אמרת שזה לא בדיוק, זה לא תומך אנדרואיד או... פייגן, כן, פייתון, כן. זאת אומרת, כל התחום הזה של המשחקים בפייתון זה יותר משהו שהוא כזה... כאילו, זה הובי כזה, זה לא משהו כלכלי. כמו שאמרתי לך, גם אם אתה תעשה משחק ל... טוב, מישהו שכאילו ב-2009 עשה משחק ל... וזה היה כאילו זמן שבו קנו הכל, כאילו...
כאילו היית יכול להשיג אפליקציות שלוצי, אני את זה גם עכשיו. אבל באמת, ב-2009 זה היה ממש בהתחלה של האפ סטור, אם אתם זוכרים, ועשיתי את המשחק הזה שהראיתי בהתחלה, וכאילו, אפילו לא הרוויח טונה, הרוויח, לא יודע, איזה $500, משהו כזה. למה? יש הרבה משחקים, סיכון פלאפי פרץ, דברים כאלה ש... אז זה דברים שאתה לא יכול, אין לך שום סיכוי כאילו לקבוע, זה רנדומלי. מישהו החליט שפלאפי פרץ זה המשחק הכי מגניב. אין מחקר שיעזור לך לעשות את זה, אז אם אתה רוצה, מה זה לך? תלמד פוקר. פוקר זה משחק, פוקר זה כיף. ויש חוקים מוכרים. ויש חוקים, ויש פה לך גם הימור, אבל סך הכל... הימור הוא קטן, כמי שיודע את זה. אבל אתה צודק כאילו, הרבה פחות אנשים... למרות שכאילו מיינקראפט הוא משחק שבאמת עשה הרבה כסף, קנו אותו כאילו והוא היה לא רדע, קשה, קשה מאוד להחליט. באמת ש... משחקים יותר גדולים שבונים בפייסון? כן, האמת, ציביליזיישן זה דוגמה. מה, משחק אסטרטגיה? משחק אסטרטגיה שנבנה והמנוע סקריפטים שלו היה פייתון, זה הופך להיות יותר פופולרי. יש שפות כמו לואה שהן נורא פופולריות לדבר הזה, כי נורא קל לעשות אמבדים להן בשפות כמו C. ויש הרבה שפות, כמו שמישהו פה אמר, לכל מנוע כזה שפה משלו, שהיא דומה למשהו אחר, ו... זה... אבל כן, כאילו, שוב, אם אתה רוצה לעשות משחק על טלפון, אז אתה יכול לעשות אותו, אתה יכול לעשות אותו כמה פעמים, אתה יכול לבחור פלטפורמה. אני אגיד לך סטטיסטיקות, אנדרואיד לא משלמים על דברים. כאילו... פרסומות. אז אתה יכול לשים פרסומות, נכון, לא, זה גם או פרסומות או דרכים אחרות. תוך כדי במשחק. או למכור את המידע שאתה, או למכור את המידע שיש על הטלפון של מי שמוריד את זה. יש את כל הזה שאתה קונה תוך כדי משחק, עם Clash of Clans. כן, in-app purchasing. שגם זה באנדרואיד הוא הרבה פחות, כאילו, יש סטטיסטיקות שמשחקים עשו 90% מהפרופיט שלהם ב-iOS. בסדר. למה בעצם משלמים לך? כן? מה? למה בעצם משלמים לך? לי אישי? כאילו, אתה עובד בתור מפתח משחקים. כן. אם באמת אין פרופיט בתעשייה הזאת, איך זה שהיא ממשיכה? לא, יש. יש פרופיט. הוא בא כרגע ממקומות מוזרים. כאילו, מתקורים כמו אינאפר שזה... החברה שכרגע עושה הכי הרבה כסף ממשחקים, היא עושה כסף מלמכור סקינים, בדיוק, לא. היא עושה כסף מלמכור upgrades. זה לא מלמכור את המשחק, אתה מבין? יש עכשיו, היה טורניר של משחק בשם סמייט שצפו בו, לא יודע, נגיד לול, בוא נמשיך עם לול, כי זה. כל זמן שאתם תיכנסו לאתר בשם טוויץ', אתם תראו לפחות 100,000 אנשים צופים במשחק עכשיו שאנשים אחרים משחקים. הם כמו טלוויזיה לגמרי. וזה בדיוק, League of Legends, בדרום קוריאה, כן, יש כאילו, והפרסים של זה. נכון. כן, היה פרק על World of Warcraft, שפעם היה המשחק שמרוויח יותר, אבל עכשיו הוא כבר לא. בדיוק, והאמת לול, סורי, לול הוא המשחק שמרוויח מקום שני, יש משחק קוריאני שהוא המקום ראשון ברווחים, והם מרוויחים מולטי מיליארד, כאילו, אני לא מדבר פה על מיליונים או מאות מיליונים, מיליארדים, וכל מה שהם עושים זה מוכרים סקינים. אז בסדר. כאילו, ככה, עושים קצר. קצר לך בפקולטה לא נכונה. בוא נגיד שיוביסופט, יוביסופט, שזו חברה שעשתה הרבה משחקי טריפל איי, כמו Assassin's Creed, השנה הפסידה משהו כמו 200 מיליון דולר? לא, רגע, יכול להיות 20 מיליון. משהו כאילו קטן בשבילהם, אבל הם הפסידו עליה. איך עושים קצר? כרגע, לא יודע. אם הייתי יודע, כאילו הייתי בוואי איפשהו, כמו ש... במה אתה מתפרנס? אני עובד, לא בחברת משחקי המחשב, אני עובד בחברת... בקיוסק בסוף. כן. מוכר סקינים בקיוסק. אני פסיכולוג, וזה אני כאילו גורם לכם להיות מדוקאים על משחקי המחשב. סתם, חבר'ה, משחקי המחשב זה כיף, ותכתבו משחקי המחשב ותשחקו משחקי המחשב. אבל לא תכירו אותם. אל תכירו אותם. יש לי כאילו, לא יודע, מאות משחקי מחשב בסטים. לא, לא יודע, אני חושב שאף אחד מהם עשה כסף. ממני הם עשו כסף. הנה, בבקשה, Valve עושה הרבה כסף. הם, אתה יודע, לא עשו משחק מחשב כבר שנים, נראה לי. בסדר, בסדר, מישהו יגיד דוטה. לא דוטה, זה, כן. טוב, תודה רבה.